הזה, שיר הארס, איך הוא נולד? איך הוא נולד? כמו שתינוק נולד, מבית החשיכה. כמו שהבוקר נולד מהלילה. כמו שהעולם נולד מהים. מהים? כן. פעם העולם כולו היה ים אחד גדול. ובערב שמש היה שוקע בין ההרים, וסין הירח היה מגיח, נוצץ ובוהק. אני רואה את זה כמסע בזמן אחורנית, לארם נהריים, למקום ולתקופה של אברהם. רציתי לחפש משהו שבשורשים של כל התרבות פה, של התרבות של המזרח, גם ערבים, גם יהודים. אתם יודעים שלפני 4,000 שנה... זה היה ספר. כן, היו ספרים כאלו. חרטו בחימר. עכשיו, הכתב הזה קוראים לה כתב יתדות, והשפה היא שפה אכדית, שהיא אחותה גדולה של השפה העברית. זה נכון שהיום מתחיל בערב? אבל את שמעת את שמש וסין. הם החליטו שהיום מתחיל בערב. זה מוזר. זה לא מוזר בכלל. גם פה ועד עצם היום הזה היום מתחיל בערב. נו, בטח שכולם בקהל יודעים מתי מתחילה השבת. נו, את שומעת? בערב. אני חושבת שזה היופי של התיאטרון, שזה מביא את זה להווה. בהתחלה כן, אני יכולה להגיד, טוב, אתם יודעים, ככה כתבו לפני 4,000 שנה, וזה ספר, והכל נראה מת ומזמן. אבל ברגע שאתה עושה את הצגה, זה הופך לכאן ועכשיו, כן? זה התיאטרון, זה האומנות של ההווה. אמא צועקת לי באוזן. מה? ביצים! מנילי! ביצים! כן. מנילי! אני רוצה לקנות מגבינת עיזים שלך. אוי, השארתי את הגבינות בבית. בימים האלו אני נשארת בבית, אני כבדה כמו הר. אז מה את עושה פה בסוכו? הדרמות הקטנות האלו הן אוניברסליות, כן? שאמא רוצה לעבוד ושהיא עסוקה עם התינוק ורוצה להרגיע אותו, זה משהו שקורה בכל מקום, בכל תרבות. טוב. המנילי! בואי הביתה. למה? אלעלי רוצה אותך. אלעלי שלי! מונאווירטום! כן, המנילי. איפה שיר הארס שלך? איפה הלחשים שלך? החוכמות שלך? המנילי. אני שמתי את כולם בין השפתיים שלך. שירי לו, המנילי. שירי לו שיר ארס. שירי לו, המנילי. והמנילי שרה. כל צנע באה עם התפאורה שהיא בשחור לבן. ואז החלק שחי נכנס עם צבע. לפעמים אותה דמות אני צריכה לעשות אותה הרבה פעמים. למשל המנילי, כן? האימא. לפעמים היא מופיעה בקטן, לפעמים היא מופיעה בגדול, לפעמים היא מופיעה עוד יותר גדול. תלוי מה אני רוצה בצנע. כן? ילד יושב החשיכה למה כשראית שמש יום ככה תבכה וככה תצעק ובבטני הלא לא בכית
כולם